אנחנו נצלם 5 לילות אצל פרדי! וואו! לא לילדים רגישים. אתה רגישה. אתה רגישה. תראו, איזה יפה יש לה צימוקים. היא מסמקת. אם תבעלו, אז תבעלו. אז תבעלו. כאילו... תצלם איזה טיפה יותר מה... תפסיקו לראות. אני סגי מגיימינג וואל. כן, תחפשו בגוגל סגי גרטי, אבל גרטי עם וואי בסוף, לא איי. וואו. אבל בוא נשתיק אותו, איזה חתיך. וואו, הכי טיפה את המצלמה כי לא רואים הכל. אבל אתם לא? מה אני צריך לעשות את זה לפני שיפחידו אותנו? עף לנו עכבר. שנייה. וואו, תראו איזה יפים, יש להם סימוקים, מסוקים. זה יופי. למה אני בלילה? שגי. זה הקטע שבו אני מחכה. זה הקטע שבו רוני יכוון את המצלמה כי הוא לא ידע. לא, כמעט ראו את הפנים שלה! סליחה, זה שגי. לא, אתה יודע שאתה יכול לחזור אנשים. עכשיו, חזרנו אליכם. אתה רואה נגיד את הפנים. ראו לי את הפנים? מה אתה עושה? כי זה חושך, אז לא. מה אנחנו נעשה פה? מה אנחנו נעשה? שימו לב, אני דפוק, כי אני שם את זה. נו שגי. טם, תבדון! לא, אני לא קראתם. תחזור שגי. של תינוקות. רואים אותי. מתי יבוא מישהו? שגי, רואים אותך. ראו אותי? עוד ראו אותי. גם זו סרש. לא. זה פרדי קרוגר. וואו, לך! גואני לגואני ארבח. איזה עיניים מרקות, איזה חתיך. שגי זה. מה אתה עושה? תבדוק. מצד שני. וואו, ראינו מישהו. מישהי. חתיכה צריך לקרוא. זאת מסכה של פרדי למי שלא יודע. שהוא יודע טיפש. נשים מסכה כדי שהיא... פרדי קרוגר. מה אתה יכול לעשות? ולא קוראים לי סגי, קוראים לי גרטי. וואו. הנה מישהו. פרדי קרוגר. למה? מה? שפט לך ביוטיוב. פרדי קרוגר. אחרי שהיא... המצב חשמלי שלי. מהר יותר, זה יותר מדי זמן. שיקפוץ עלינו מישהו. לא יקפוץ עלינו? אז די, אני יודעת. לא, זה רק 3 דקות אתה עושה. וואי, איזה קטע 3 דקות שלוש. מתי כבר יקפוץ איש? מה, עם אנשים? לא. מה, אתה מורה לספורט? לא. די. יש פה מישהו מפחיד? יש פה דובי זהב. דובי זהב. לא, זה לא היה מפחיד. יש, הוא הלך. היא הלכה. יש פה מישהו. מישהו הולך במסדרון. עכשיו יהיה פה צ'יקה, או פוקסי. או צ'יקה או פוקסי או פוקסי. דובי זהב. זה פרדי. פרדי הולך להוביל אותנו. פרדי! לא! לא. פרדי קרוגר.
וואו, בולי זה בולי. הנה מישהו. מישהו. די, אני רוצה שתגמר הפרק, כי זה יותר מדי זמן. נו, מהר. טוב, זמן מה תיגמר. הנה פרדי. אתה חמוד, אבל אני לא אוהב אותך, כי אתה לא חמוד. איזה פחד, איזה פחד. הנה. ואיזה מתח. יש לנו סימן לאזהרה, כי תכף יקפוץ. מה למה? שגיא? צריך למלות את זה כדי שלא יפחידו אותנו. אז צריך שיפחידו אני אותנו. רוצה אבל לעבור את זה. זהו, לא, כדי להפחיד קצת את היוקי, ואז יהיה טוב. הנה. מה? לא להתאים שגיא. לא להתאים. הנה, הוא הולך לקפוץ. הוא הולך לקפוץ, הוא הולך לקפוץ, הוא הולך לקפוץ. תיזהרו, תיזהרו. הוא תכף הולך די, אני לקפוץ. חייב. קצת. אבל איך הוא הציץ לנו? ניצחנו! עברנו את השלב! עברנו שלב! וסוף הפרק של 5 לילות אצל פרדי. תודה שצפית.